קוראים לי אנס, אבל קוראים לי פה בישראל יונתן. אני הגעתי, אני מאריתריה. הגעתי 2009 למדינת ישראל. התחלתי לברוח בגיל 12 למדינה שלי. ברחתי לסודן. מסודן, גם מסודן, כאילו חיים קשים כשמה. לוחו אותי. עוד פעם חסמו לי את העניים, שמו אותי בסיני. הייתי בגיל 12 וחצי בגיל הזה, כי הרבה זמן שבתי בסודן. שמו אותי שרשרת ברגליים, בידיים. התחילו לשים לי כאילו ברזל חם מאש כאילו ברגליים, שלא יכול לזוז, שאני לא יכול לברוח. יודע איכשהו עברתי את הגבול, פתאום באו חיילים ישראלים, לקחו אותי לפנימיה. עם שבע חברים. למדתי שם בפנימיה, כפר נוער בן שמן. היה לי חוויה טובה, כי הכרתי מלא חברים. תמיד הייתי אומר להם שאני רוצה ללכת איתם לצבא, שאני רוצה שיהיה לי משהו כאילו פה, כי אני אגן למדינה גם, שכמו שעשו לי, כמו שהצילו את החיים שלי, שאני אציל את החיים. מה שאני רוצה להגיד לעם ישראל, כי שידעו אני לא מסתנן, כי שאני פליט, כי בגיל הזה שהגעתי פה למדינת ישראל, כי לא הייתי בא לעבוד, כי באתי שישנה לי את החיים, ללמוד. אני גם שתראו אותי כמו הילדים שלכם בדיוק. מה אומר הלב שלי? הלב שלי זה אומר כי שאני אוהב את פה, עם ישראל, אני רוצה להיות פה.